תעשה קצת מו. אני מתנדב להיות הבהמה הראשית. בסדר? חכה, אתה לא בהמה ראשית. אם קורה שיש קהל פתאום לא מתאים להצגה. או אנטי, קהל שבא. יש משהו בשקט שמביך אותנו. בואו ננסה קצת את העניין של השקט. למה יש תמיד חולרות קטנים שם? הכל מתפתח בהופעות, זאת אומרת, כל ההצגה היא חדשה לגמרי. כל חודשיים, שלושה אנחנו מצלמים אותה בווידאו. יושבים בבית, מורידים, מוסיפים. באמת? ויש דברים נלתורים שאנחנו מקבלים. כל 3-4 חודשים אנחנו יושבים, וגם בעניין של העבודה אנחנו עובדים קבוע, אנחנו נפגשים כל בוקר לשעתיים-שלוש, כל בוקר לפגישת עבודה. כי אנחנו מתייחסים לזה כמו פקידים. בסדר, אני אעשה לך משהו יותר כזה. חג. לא? כי אחרי חג אין כלום, אז עושים חג. יפה, יפה אבל מאוד. יפה כל כך! או! סבי. אני גם אוהב את סבדינה. אני אוהב את הקטע הזה. את המורה. את ההתחלה. כן. אני אוהב, אני נכנס שם לאזורים שאני אוהב להיכנס אליהם, זאת אומרת... אני שומעת דיבורים! אולי תגידו לי מה מצחיל אותך, שכן אני אצחק את זה, אני אגיד לקרים אל הקרים אליי! יש כאן קבוצה. יש כאן קבוצה שבתור פריטים הם חמודים. אבל כקבוצה הם מאוד לא מחונכים, ואני אנטרה לזה. אל תנסו אותי! אני לא חושב על מה שאני עושה שם. אתמול בלילה כתבתי שיר חדש. זה יפה. זה? בוא נשמע. שם השיר הוא בצבץ לאשך. אוי, יפה. זה מעין פרפרזה. כן. לשירו של חנות נונדיאליק, צנח לזלזל. אוי. משחק, למדנו משחק. שנינו, בוא. בגמה למשחק. כן. והיה לנו זמן מאחורי הקלעים. היה לנו זמן מאחורי הקלעים, והתחלנו... התחלתי להשפיל אותו לפני כולם. ראינו שזה... ראינו שאפשר להפוך את זה לאומנות. אתה יודע, אתה עושה עכשיו דבר שמאוד מאוד מאשפל אותי! תודה, תודה, אפשר להמשיך. תעלה על הכיסא בבקשה. זה קל מאוד לצחוק על המפגרים בחברה. בדיוק. זה קל מאוד. בדיוק. פעם שאלו אותו באמצע הופעה, תגיד, תגיד, אתה מפגר גם בחיים? אז הוא אמר, ואתה? משה. איך אתם יודעים מה הגבול? זאת אומרת, אתם סומכים על עצמכם? אני מפרש את מחיאות הכפיים האלה כרצון עז לסיים את הקטע האלילי הזה. זו שאלה טובה, באמת. חוץ לי יצא מה לעשות, ארון? חוץ לי יצא, ארון? אני מת לעשות פיפי. אני הולך להתפוצץ. כרגע? כן. זהו, אני עמדתי בדיוק לשאול עכשיו. אני יכול להתפוצץ עוד שנייה. אני מתאפק כל הזמן ככה, אני משחק עם הכוס ככה.